בוקר מחייך, כתבה ריקי זקן. הבוקר שלך מחייך כאשר אתה מחייך. לא שואל למה ואיך, אתה רק מחייך. הבוקר מחייך לו כך פתאום, באיזה מין יום. אתה מחייך אל הבוקר היום. מחייך אל הבוקר, מתעורר. הבוקר מחייך, לא עוצר. פתאום, באיזה מין יום, אתה מחליט מהיום. כל יום חיוך של בוקר גם תלבש, והבוקר יחייך כל יום חדש.